כל הרעיון של הגילוף בכלל זה להפיח רוח חיים בעבודה. אתה לוקח ציור ואתה רואה דו-ממדי. אתה לא יכול למשש, אתה לא יכול להרגיש, זה לא חי. כל עבודת גילוף שאתה רואה פה היא חיה, היא פתאום נכנסת לאיזה ממד אחר. זה לא בלוקינס. כשאתה עובד על זה, שעות על גבי שעות, אתה משקיע באמת, אתה משקיע מעצמך. למה התחלתי לגלף ב-2002? כי אחרי 6 שנים בכפר הילדים, הנפש שלי הייתה מלאה. הנפש שלי התמלאה מהסיפורים של הילדים, הסיפורים הקשים של הכפר. זה ילדים שבית המשפט הוציא אותם מבית הוריהם. כל שבועיים הם נוסעים להורים הביולוגיים שלהם, וכשהם חוזרים, הם חוזרים הפוכים לגמרי. לוקח לנו 24 שעות לסובב אותם בחזרה. כל הרעיון של משפחה אומנת בכפר הילדים זה להוות מודל למשפחה נורמטיבית שהילדים האלה לא חוו. תראה, הילדים האלה לא חוו יום הולדת. חלק מהם בחיים לא חגגו להם יום הולדת. אי אפשר לא לבכות, אי אפשר, אתה לא יכול, זה דברים, זה מנותק מהמציאות היומיומית שלך, זה המציאות היומיומית שלהם. בשנה האחרונה לעבודתנו בכפר, יום אחד, לא יודע, נתקלתי במפסלות האלה או שלא נתקלתי, אני לא זוכר. אבל נכנסתי לאינטרנט והתחלתי לראות עבודות גילוף ונדלקתי. אז כשהתחלתי עם העבודה הראשונה, הרגשתי שאני מתחיל להשתחרר קצת מכל מה שהצטבר, ואולי אפילו עוזר בזה לילדים. הילדים שלי הפרטיים אמרו לי, אחרי 6 שנים, אמרו לי, אבא, תודה שהכרת לנו את ארץ ישראל האחרת.